פעם בשנה הם נפגשים, ישראלים ופלסטינים, בוגרי תוכנית דיאלוגים בשם נרטיבים שמארגן פורום המשפחות השכולות. השנה זה קורה בצור בייר, שכונה פלסטינית בירושלים. בפעם האחרונה שאני הייתי כאן, לפני 3 חודשים, האווירה הייתה אחרת לגמרי. חשוב מאוד שנעשה את הפעילות במקום שיש לו משמעות בדברים שקורים היום. הפעילות שלנו זה לא להתחבק ולהתנשק אחד עם השני ולנגב חומוס ביחד. זה ארגון פוליטי, זה ארגון אקטיביסטי. כבוד על זמן. שוכרן מוחמד. סלאם עליכם. אני אסמעיל עבדי, אסלח בלבית למודוד בלזורה. לליקל הדם يعني يدعموني بقى بنساء أنا ولا كمان مليون ثاني. انه كجيش اسرائيلي يتهجم علي بالعدد كان في الاف الجنود الموجودين يعني الاسلوب كان اسلوب حرب مش اسلوب هدم بيت وشو بدي احكي هاول سابق صار يعني شكرا اسماعيل بنتمنى انه عمليه هدم البيوت المستمره هاي تتوقف ونعيش بسلام احنا والاسرائيليين את اسماعيل לא ראיינתי. הוא אמר שכבר סיפר את הכל ושאין מה להוסיף ושלא עוזר לו שחושבים שהוא מסכן. בינתיים בוגרי התוכנית התאספו לדבר על מה ששמעו. לשמוע את הסיפורים האלה, לי נורא קשה. כישראלית, לי קשה נורא. אין לי גם מה להגיד לכם. תחקו ומשתמעקו אינו, חילל מוחלטות קופינה, איכנה מיש אירהביים, בנחב אלחיה, ובנחב אלבשר, ובנחב אליהוד, בס מיש בחבו כעונסורי. היום אני מכירה אנשים בצד שלכם, ו... אני יודעת באמת מה קורה, זה לא קראתי בעיתון. يمكن قبل هيك انا كنت اعرف عن وجهه نظر الاسرائيليين في الصراع نفسه. כמה קל בעיניי לכוח כלשהו, ולא משנה מאיזה צד, לפגוע באדם הפשוט. כל אחד מהאנשים שיושבים כאן הוא גיבור. התייצב מול החברה שממנה הוא בא ואומר לה את האמת בפרצוף. יותר מ-10 שנים בעצם אתם עושים את הפרויקט הזה של הנרטיבים, נכון? כן. מעל ל-1,000 בוגרים? כן. ואתה רואה איזה משהו שהשתנה לארגן את הדבר הזה, כאילו... נעשה יותר ויותר קשה, יותר ויותר מסובך. חושך יותר ויותר סמיך, הטוקבקיסטים, אלה שכותבים לי שחבל שלא התפוצצת אחד עם הבת שלך, ורק ממחישים את הצורך שלנו להיות חזקים, להיות נחושים, וללכת עם הראש בקיר עד שהקיר יישבר. הוא יישבר? חד וחלק. אין דרך אחרת. בסם תמיד אומר, הישראלים לא הרגו 6 מיליון פלסטינים, והפלסטינים לא הרגו 6 מיליון ישראלים, עדיין. והיום יש שגריר ישראלי בברלין ויש שגריר גרמני בתל אביב. רמי, לצד שותפו הפלסטיני בסם, עומד בראש פורום המשפחות השכולות, בו חברים ישראלים ופלסטינים שאיבדו קרוב משפחה כתוצאה מהסכסוך ופועלים כיום למען שלום ופיוס. אנחנו כמי שמארגנים את הדבר הזה מבוססים כולנו על כאב. אנחנו איבדנו את הילדים שלנו בגלל הכיבוש. ואנחנו עושים כל מאמץ כדי לשנות את הסיטואציה הזו שעם אחד שולט על עם אחר. והכאב יש לו אנרגיה גרעינית, ואת הכאב הזה אפשר לנצל לשני כיוונים, את האנרגיה הזו. אפשר להשתמש בו כדי להרוג בני אדם ולהביא חושך, ואפשר... מה הם עושים שם? אולי תגיד לך בגלל שעצרת? הם בונים חומה של שלום, שעליה מצוירים ציורים של שלום וכתובות של שלום,
שמאפשרות... לא, זה מדהים, זאת אומרת, אנחנו לא צריכים חומות, אנחנו צריכים גשרים. והקיר אבן הזה, שהוא מסמל את הנגטיב של ההרס הנורא שאתה רואה פה מהצד השני, זה בנייה מול הרס, זה אהבה מול שנאה, זה שלום מול מלחמה. אבל זה סמלי. הכל סמלי, הכל סמלי, כי אנחנו קטנים מדי וחלשים מדי ובודדים מדי וכולנו ניחר ואנחנו עושים מה שאנחנו יכולים לעשות. על ידי משפחתה של חווה כערב של אבל פומבי, ואין ספק שאנחנו באבל ואנחנו מרגישים חיסרון ואובדן של אישה יקרה ושל חברה לדרך. הייתי מציעה לכולנו לפחות לראות בערב הזה גם ערב של הצדעה לפועלה ולחייה ולאהבה שלה ולמקום שהיא תפסה בחיינו. אז שלא יחשבו שאנחנו חמודות, אנחנו הסבתות הזוהמות. אנו באנו ארצה לבנות ולהיבנות, לא, לא, לא רוצות להיות כובשות, כן, כן, רוצות להיות שכנות טובות, הסבתות הזוהמות שרות מכל הלב, הסבתות הזוהמות מזעם וכאב. ב-1995 עשיתי סיור בארצות הברית מטעם Women's International League for Peace and Freedom. פגשתי נשים שקראו לעצמם Raging Grannies, מבוגרות שהחליטו לעשות את המחאה שלהם בשירים. סיפרתי את כל זה לנשים בשחור. התלהבו מהרעיון. נפגשנו ערב אחד אצל חווה בבית, כתבנו 4 שירים. היום יש בקלאסר 40 שירים, והיה לנו שיתוף פעולה נהדרת. היה לך חוש הומור נפלא. תמיד, בכל מצב, היה לה איזושהי בדיחה או נקודת מבט מצחיקה על הדברים. אני הרצתי את כוח העמידה שלה מול כל הכוחות העצומים והרבים שהיו נגדה, כי היא מעולם לא הושפעה ממה יגידו, מה יחשבו, שנים על שנים שלהמשיך לעמוד בכל הצמתים, בהפגנות, לנסוע לכל הכפרים, בתי הכלא, הגדרות. אני רוצה להגיד שאני גאה להיות הבת של חווה קלר. אהבתי אותה. אני מקווה שעכשיו היא במקום שחופשייה וכולם שם שווים ואין אי צדק. היא לא צריכה להילחם יותר. גדלתי אצל, באמת אצל אישה מאוד מיוחדת, ו... אחד הדברים המיוחדים זה שאני חושב בזמן שאימהות רגילות מספרות לילד קטן על סיפורי אגדות, היא הייתה בעצם מלמדת אותי היסטוריה. זאת אומרת, אני הגעתי לכיתה א', כבר ידעתי מי זה היה יוליוס קיסר ומי היה נפוליון ומה היה שמות של האלים במיתולוגיה היוונית, וגם היא סיפרה המון המון על ההיסטוריה האישית שלה. והיה בבית ארון השוקולד, שפשוט היה שם כמויות בלתי מוגבלות של שוקולד ושל סוכריות, ולא היה צריך לבקש שום דבר, היה אפשר לגשת לארון ולקחת לגמרי בלי הגבלה. זה לא בדיוק הוסיף לדיאטה של הילדים, אבל בהחלט הוסיף לילדות מאושרת. וזה לא היה רק לרשותנו, אלא לכל הילדים שבאו לבקר. ואני זוכר שאבא שלי היה מתרגז ואומר, למה אני צריך לספק לילדים האלה ולילדות האלה מה שההורים שלהם בעצמם לא מספקים להם? אבל זה לא עזר. לאמא זה העיקרון הזה של הארון הפתוח עם השוקולד הבלתי מוגבל היה
היה בהחלט עניין שלא יכולה מוכן לוותר עליו. הייתה מנהלת לא סימפטית בשם רונית תירוש, אחר כך הייתה מנכלית משרד החינוך, שהיא הייתה תלמידה לשעבר של אמא שלי, וכנראה אחד מהתלמידים של אמא שלי שלא כל כך טוב הסתדרו איתה בתור מורה, ושהתנקמה בה כשהיא נפחה למנהלת, והכריחה את אמא לצאת לפנסיה מוקדמת. בסופו של דבר, הפנסיה המוקדמת של אמא, אני חושב, הייתה מאוד לטובת השמאל הישראלי. זאת אומרת, כי זה הפך אותה, השאיר לה את הזמן, פנוי להיות, פעילת שלום במשרה מלאה, אופי, את אומר, במשרה וחצי, כי הייתה, היה זמן שהייתה הולכת לפעמים 3 הפגנות ביום, רצה ממקום למקום. את השיר הבא כתבנו עם השם אריק. אחרי כמה זמן שינינו את השם ל... אהוד, ואז שינינו לביבי. יש חור במוסר, יא ביבי, יא ביבי. אני אקצר, זה שיר ארוך, אז אני אקצר. יש חור במוסר ואין רחמים, תסתום אותו, יא טמבל, יא טמבל, יא טמבל, תסתום אותו, יא טמבל, המדינה נהרסה. דבר שממש מאוד הרגיז אותה והכעיס אותה תמיד מאז תקופת הכיבוש זה בעיית הפלסטינים. היא ממש כאבה את כאבם ואת כאב נישולם. היא סיפרה לי שכאשר הייתה נוסעת מהבית מתל אביב לסער לקיבוץ שלה ושל יעקב, היא ראתה בדרך לצפון איך כפרים שלמים שבנסיעה הקודמת היא ראתה אותם, פתאום היו איי חורבות, פתאום נעלמו. וזה כל כך העציב אותה. אני חושבת שגם את התודעה הפוליטית הראשונה שלי, היא טיווחה אליי, ואני שאלתי אותה, רגע, אם אין להם מדינה, והם גם פזורים בשומרון, וחלק בעזה וזה, אז מה, איך הם התחברו? ואני זוכרת שחווה אמרה לי פעם ראשונה, אמרה לי, אולי יהיה גשר שמחבר בין עזה לבין השטחים, ואולי יהיה כביש, זה לא משנה, אנחנו לא יודעים בדיוק את כל הפתרונות, אבל חייב להיות פתרון גם לאנשים שאחרים שרוצים מדינה. אני זוכרת שזו פעם ראשונה שהייתה לי מין תודעה כזאת כילדה או כנערה, ככה בהתחלה שצריך להסתכל גם על אחרים. זהו, ואני חושבת שהיא באמת הייתה שייכת לזן נכחד של אנשים שרואים את טובת האחר לפני שהם רואים את טובתם עצמם, שהאגו זה הדבר האחרון שמנהל אותם, שהחומרנות היא מהם והלאה, שיש להם יכולת להזדהות עם הכאב של האחר יותר מאשר עם הכאב של עצמם. חווה בין ה... מייסדות של נשים למען אסירות פוליטיות. היא הייתה נוסעת כל שבוע באוטובוס עם ציוד, שמחות, חומרים לעבודות יד, חוברות לעבודות יד, כדי למסור למשפחות, להעביר את זה לאסירות. היינו שם כ-40 או כ-50 איש ואישה מגוש שלום. אני, כמעט בת 73, הייתי כנראה הכי מבוגרת. התחלנו לפרק את המחסום, יחד עם הפלסטינים שבאו מהצד השני, אז התחילו לראות עלינו גז מדמיע, ורימון של גז מדמיע נתקע לי ברגל. התחלתי לרוץ כמו משוגעת, בלי לשים לב לכאב ברגל. ראיתי פתאום שני בחורים פלסטינים רצים לידי. הם ראו את הדם שזרם מהרגל שלי, עצרו אותי ואמרו, אסור לך לרוץ, כי אולי את מזיקה לעצמך. הפלסטינים שטיפלו בי, סחבו אותי על גבי אלונקה, מעל שני מחסומים, וכשהגעתי סוף סוף לאמבולנס הישראלי, ראיתי שרק הנהג נמצא בו. שאלתי אותו לאן אנחנו נוסעים, והוא ענה שאין זה מענייני. האיבה והשנאה נשפכו ממנו לכל הכיוונים. התקבלתי במיון והרופא שאל, ביום השואה מפגינים למען פלסטינים? עניתי לו, בדיוק ביום השואה דואגים לזה שלא נעשה להם גטו. והוא לא הוסיף לדבר על הנושא הזה. תודה רבה. אני זוכרת סיטואציה אחת נפלאה, שאיזה איש גדול, ממש ענק, בא
ורצה להתקיף אותנו בנשים בשחור. ואני וסו, מי שזוכר את סו מכפר סבא שהייתה מאמנת אייקידו, אנחנו אמרנו, אנחנו נטפל בו, ואנחנו רואות את חווה, שהיא בערך הגיעה ליד לפה, תלויה עליו ככה. כאילו, כן, זה היה תופעת טבע. אז אמרנו, בסדר, היא מסודרת, אנחנו יכולים ללכת. הכל בסדר. זה יום קשב שלי. היא אמא שלי. אמא אחרי אמא שלי הביולוגית, היא הייתה אמא שלי, חווה. היא עזרה לי כמה שיותר, באמת לא חסכה. חווה יקרה לי, ובאמת אני חלק ממנה והיא חלק ממני, ואני אוהב אותה, שיהיה זכרה ברוך. אני אוהבת את חווה, אהבה גדולה, והיה לי הכבוד להיות במחיצתה. אינני יכולה לדבר על חווה בלשון עבר. חווה נגמלה מהגשמיות. אבל נשארה בלב. אני לא נפרדתי ממך אהובה. חווה. פרשת ילדי תימן, המזרח והבלקן היא אחת הטראומות הגדולות בתולדות המדינה. עד כה נראה שהשיח התרבותי בישראל עשה יד אחת עם השלטון, ומיעט להציב את הפרשה בחזית הבמה של הנרטיב הציוני. לא יכול להיות! אני זוכרת כלב בשלוש! תמיד אומרים שהתקשורת היא כלב השמירה של הדמוקרטיה, אני מאמינה שהאומנות והיצירה הן כלב השמירה של הדמוקרטיה. ההצגה "המקום ינחם אתכם" היא אחד המקרים הבודדים בו הפרשה מקבלת ביטוי באומנות הישראלית. הרי אני לא תימניה, אז למה? ההצגה הקודמת שלי עסקה במשפט אייכמן. אף אחד לא עצר לשאול אותי האם אני דור שלישי לשואה. זה היה ברור לכולם שעליי ועלינו לעסוק בחומרים האלה, לשאול שאלות מהותיות וחשובות על הנושא הזה. מישהו נכנס למעון, אגר לי את הבן מהידיים, תחב אותו לאמבולנס ונסע! בשנים האחרונות שמענו אנשי ממסד, חברי כנסת, אומרים דברים שבחיים הם לא אמרו. צחי הנגבי, שאמר שמות ילדים נלקחו במזיד, כשהילד שקד אומרת שנעשה עוול הרב וזה משולם, כשחברי כנסת אחרים קוראים להכרה רשמית. כשמונח חוק כאן בפניכם, שכולם יודעים שהוא נכון, הוא נדחה בוועדת השרים מנימוקים עלומים וצרים במיוחד. אף על פי שהממסד עצמו עדיין לא אמר את מה שאנחנו מצפים שיגיד, כן, זה קרה. מדינת ישראל עדיין מתנהגת כפושע שחושש שיגלו את הפשעים שלו. איך בעצם יכולה להיראות הכלה והכרה שלמה בנושא? הגיע הזמן שהמדינה תיקח אחריות על הפשע הזה, ותיתן למשפחות תשובות. ילד אסרף הילד שלכם מת! משפחת אהרוני הילד שלכם מת! משפחת חדה! פרשת ילדי תימן, בלקן ומזרח היא נעדרת כמעט לחלוטין מהשיח התרבותי. יחסית לעוצמה, להיקף של הפרשה ולחוויה הקשה שלה, אנחנו לא רואים לה כמעט ייצוגים. אני יכול לחשוב רק בשנות ה-90 על הרומן רצח בדרך בית לחם של בתיה גור ואת הסרט צדק מוחלט של ארנון צדוק, ולפני 3-4 שנים את הרומן גלבי של איריס אליה כהן, ולא הרבה יותר. ההצגה השתתפה בפסטיבל אקו בשנה שעברה וקיבלה את פרס המוזיקה המקורית. דרך המוזיקה אני מנסה להוכיח איך הזמר העברי שהיה אמור להיות תמצית ההרמוניה בין העדות, דווקא דחק הצידה לשוליים, דווקא גזל, דווקא בזז, יצר נרטיב מאוד מאוד ברור. המהלך המוזיקלי ממש מבטא אלימות, כי אני בעצם מנסה להצביע על המסגרת שאפשרה את הכל. איך בשם יצירת היהודי החדש היינו מוכנים לרמוס את האדם? זה פרשה כל כך עצומה, ילד אחד מכל 6 או 7 ילדים תימנים נעלם. אפשר להגיד בסך הכל כמעט 3,000 משפחות שאנחנו מכירים את הסיפור שלהם, את העדויות, שיש לנו את הפרטים. האקדמיה מבחינתי היא שותפה לפשע. האקדמיה לא חקרה את הנושא הזה. עכשיו, תחשוב על זה רגע, 70 שנה. אלפי הורים מספרים שרטפו להם ילדים. היית מצפה שזה יקרה? זה לא קרה פה. זה מטורף. עדיין לא ראינו דוקטורט אחד. אני עדיין מחכה לזה. ראינו עוולות או כאבים
או פשעים, שכן נידונו. ספרות על השואה, וגם על קליטת ילדי השואה בשנות ה-50, על לעג וכו', אנחנו רואים הרבה דיונים על היחס לערבים, גם על המלחמה ב-48, גם על השטחים. זה קשה, כשזה מישהו שאתה כל הזמן סיפרת לעצמך ולאחרים, שהוא אחיך, כן? עשית פשע בתוך המשפחה, ועל הפשע הזה יש עליו בושה, יש עליו אשמה, על זה לא מדברים, זה טאבו. אני בדקתי! כל האימהות שהיו במחנה, כולן קיבלו פתק שהילד מת! 40 ילדים באוטובוס אחד, כולם מתו! אף לא מילה אחת שנאמרת במהלך ההצגה היא שלי. אני בעצם לקחתי את חומרי הארכיון שאני מצאתי, לקחתי דיווחים. נלקחים 40 ילדים ממחנה העולים באתלית לירושלים לטובת חיסונים. לאמהות נמסר שממש יום למחרת מחזירים את הילדים, אלא שהילדים האלה לא חוזרים לעולם. נכדתה של טימני עדיין מחפשת אחר דוד שלה. אמא שלי היא בת שנולדה אחרי ציון, שהוא בנם הבכור, שמלאו לארץ, חטפו להם את הילד. כל החיים פחדנו לדבר על הנושא הזה. השתיקו, היו איומים. ההצגה, היא פשוט עושה לי את... זאת, היא עושה את זה בצורה מדהימה, כי זה חושף לקהלים שלמים. ואנשים, התגובה שלהם מרגשת ברמות. אי אפשר להתעלם מזה שזה גם ההיסטוריה שלנו. צריכים לדבר על זה, צריכים להכניס את זה גם במערכת החינוך. למה לא ללמוד מזה, להפיק לקחים? הדיבור הוא חלק מהריפוי. הדרישה בפרשת ילדי תימן, בלקן ומזרחי, הכרה צדק ריפוי. אם נחיל את הטראומה הזו, נהיה יותר זהירים באופנים שבו אנחנו, נקרא לזה טוטליטריים. אני מסיימת את ההצגה בפרשת דפו פרוורה, פרשה שפרצה לתודעה שלנו בשנת 2008. נשים ממוצא אתיופי נדרשו להגיע לקבל זריקה שמונעת ילודה. זו זריקה מחזקת. הנה, נכון, לא כואב. רק מה צריך לקבל אותה פעם בשלושה חודשים? רק תבואי לכאן, למרפאה המיוחדת בקליניקה, במחנה המעבר אדיס אבבה. אחרי שהקהל שומע על אותה פרשה, קשה לו מאוד להגיד, אוקיי, מה שקרה, קרה. מה שקרה נותר בשנות ה-40, ה-50, ה-60 או ה-30. אני סוחב עליה, אני סוחב עליה את הסיפור של סבתא שלי. שילדה תאומות ואמרו לה שילדה אחת מתה ו... זה שואה, זה משהו מטורף. הגוף העצום הזה של המדינה, על הטנקים ועל הטייסים ועל החיילים ועל הנשק. אם מישהו יכתוב שיר קטן שלא ימצא חן בעיני המשטר, המשטר יפחד ממנו. לתרבות ולאמנות יש כוח עצום. מתי המדינה תרצה להכיר בזה כשהיא תבין שחוסר ההכרה בזה הופכת אותה ללא לגיטימית ולמאוסה. אני לא אשכח עדות של אבא אחד שהוא מחזיק קלסר כזה גדול. מלא ניירת והוא מדפדף בו והוא אומר, לפני מותי, כל מה שאני רוצה זה להגיד לילד שלי שאף פעם לא נטשתי אותו, שאני תמיד אהבתי אותו, שתמיד חיפשתי אותו, וזה הכל. סוגיית ההצבעה לכנסת של פלסטין ומזרחי המדינה מעוררת בקרבה מלא מתחים, קונפליקטים ואף אמביוולנטיות. יצאתי רחוב על מנת לפגוש ולשוחח עם בני עמי לאור האיחוד ואולי הפילוג של המפלגות הערביות. נאזם מעל ליכוד, נתניהו, נעם. למה ליכוד? ליכוד, בלי אחסן, משנה ליום, מן זמן, נעם, נעם. שו סבב? סבב אינו ליכוד בחקי חופשי. انا بجانتخب لانه هاي الدوله بتمثلني شو لو انتخب شو اسمه اذا اجتمع كل الاحزاب الاسلاميه مع بعض الاحزاب العربيه بصوت لا مش مصوت انا مش راح انتخب لانه بينفعونيش اعضاء الكنيسه كلياتهم ليش المهمه هي مش مهمه بالنسبه لي ليش مش مهمه لانه مش مسوين شيء يعني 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 في وبلاي
فهمي؟ لأنه ابن عرب منقول خلينا نصوت له مشان يطلع حسه يعني مظبوط شوي يصير هيك يعني يدافع عنا، هو بدافع عنا كذب يعني هو، فهمي كيف؟ أما هاي الديوان اللي ماشي بالدولة هاي التلبطيوت شلي شاني أوليخت لبخيروت لكنيست هي هأخزفة מהדבר שלא ברור ואכזבה מהבטחות שלא קוימו. عندي خيبة أمل من أعضاء الكنيسة العرب بكل ما يخص بعمليات القتل، قتل بشكل عام وقتل النساء بشكل خاص. كنت بتوقع من أعضاء الكنيسة إنه يلاقوا حلول جذرية بتخص هاي المواضيع. صار لنا سنين اللي في كتير ملفات اللي هي مسكرة مغلقة أو ولا واحد بيعرف عنها ولا إشي، والوضع كل يوم بيسيء من سيء لأسوأ. كل يوم بنسمع امرأة قتلت، كل يوم بنسمع شاب قتل، وفيش حل بالنسبة لهذا الموضوع. بالنظر ما في أي جدوى. التمثيل العربي مش كافي بالكنيسة، له جدوى سطحية يعني مش هالقد يعني مهم جدا جدا. يعني منلاحظ هدم البيوت اللي بتصير بالمجتمع العربي، فيش حدا بيسأل عنها. انت بتيجي عضو الكنيسة بعد خراب مالتا زي ما بقولوا بتوقف وضد القرارات التعسفية، طب وين من الأول؟ ليه ما علشتش الموقف من الأول؟ حركة السير هي أهم شيء. مدينة مثل مدينة الناصر أكبر بلد عربي فيش فيها تحنة مركزية للبساط. في أهمية لوجود أعضاء الكنيسة العرب بالبرلمان الإسرائيلي على أساس أنه هم من الوحيدين اللي بيوصلوا صوت الجماهير الفلسطينية العربية بالداخل. من الناحية الثانية بكفيش هذا الإشي، إحنا بنتوقع من أعضاء الكنيسة العرب بالبرلمان الإسرائيلي هم من أنه يحلوا قضايا اللي هي إلها علاقة بالمجتمع العربي الفلسطيني بالداخل. أنا تمشي دقوا لخنوخ شلانو، تمشي دقوا لتربوت أتسلينو، يش كل كخ هربي כל כך הרבה רציחות וכל כך הרבה דברים שהם פוגעים בנו פשוט מאוד. ואנחנו מקווים שהם יתעוררו קצת ויסטו קצת מהמסלול שלהם, הלא מועיל לנו. כולם מסאולים עن هاي الشغله. فاذا كنت انت حابب تكون يعني مسؤول وراعي على المجتمع لازم تقدم، لازم تبادر، فهاي كلها مفروضه. לציבור הפלסטיני היום בתוך ישראל יש דרישה מאוד ברורה שהייצוג הערבי בכנסת יצליח להגיע להישגים חברתיים פוליטיים משמעותיים הקשורים לחייו. שאלה נשאלת, האם נציגיו יצליחו להקשיב לכל המוכזב הזה ויוכלו להציע תוכנית פעולה פוליטית העונה על צרכיו? תודה רבה.